שלום לכם, ערב טוב. אז היום עדיין היה חם, מחר כבר מזג האוויר משתנה, אנחנו בכל זאת באביב והשינויים עדיין מהירים. אז בואו נראה קודם כל מה צפוי לנו הלילה הזה. הלילה עדיין טמפרטורות יחסית גבוהות. בערים אנחנו מדברים על 19-16 מעלות, לאורך מישור חוף 17-16, בצפון הנגב 13 מעלות, אילת 20 מעלות, אבל מחר כבר ירידה ניכרת בטמפרטורות, תורגש בכל אזורי הארץ, בעיקר בפנים הארץ ובאזורים הדרומיים. אלה האזורים שבהם היה חם יותר, וזה מה שצפוי לנו מחר, רק 23 מעלות בערים. מחר למעשה אנחנו חוזרים לטמפרטורות הרגילות לעונה, לאורך מישור חוף 24-25 מעלות, לא הבדל מאוד משמעותי שם, בצפון הנגב 26 מעלות, אילת מחר רק 33 מעלות. בואו נראה מה צפוי לנו הלאה. מחר אמרנו ירידה בטמפרטורות, מחר בלילה אולי אפילו קצת גשם קל בצפון הארץ, לא משהו דרמטי מדי. זה יהיה בין שני לשלישי, שלישי בבוקר אולי קצת עוד גשם בצפון. במהלך היום השמיים יתבהרו, למרות שצפויה ביום שלישי עוד ירידה קלה בטמפרטורות, אבל מרביעי שוב עלייה ניכרת. יום חמישי, ל"ג בעומר, חם מהרגיל, את שרביעת כאן, וערב טוב.